פותח את העיניים, שם עליו בגדים והולך לעבודה. הוא מטלפן לאמא שתדע שהוא בסדר, אם רק הייתה יודעת זאת השיחה האחרונה. והיא אומרת שיזכור לבוא הביתה, כי זה יום שישי, הארוחה כבר מחכה. נגמר בעבודה, זה הסוף של השבוע, ולא נותר לו אלא לנסוע אל הים. הוא מגיע לחוף ולמקום הקבוע, החברים כבר כאן והכל נראה מושלם. אז רק תסבירו לי איך זה שעוד 5 דקות בערך, בגלל כיסא מפלסטיק הוא ייפרד מהעולם, ואז נראה בחדשות את הדם ואת הצער, ואחרי הפרסומות נשכח שהיא עוד מחכה. Yeah.